היי, אני ענבל, בעלת קליניקה של טיפולים קוסמטיים ועיסויים ברחובות. אני מאפרת מקצועית, מתעסקת באיפור קבוע, פדיקור, קוסמטי ורפואי, שעווה, עיצוב גבות. מתעסקת במסאז'ים, כל סוגי העיסוי. יש לי דיפלומה בינלאומית בעיסוי. אבנים חמות, תאילנדי, סיני, צרפתי, עיסוי משולב, שוודי, קלאסי. טיפול שלי בעצם יוצר איזון גוף ונפש. מזמינה אתכם אליי לקליניקה, בכיף.